עכשיו נגיד שיש לנו את, את הכבוד לארח כאן בפטריוטים את הקייס אפרים לאוי, ממנהיגי ביתא ישראל, מנהיג הקהילה האתיופית בחיפה והצפון. תנו לו כפיים בבקשה שהוא נכנס לאולפן, בבקשה. שלום, ערב טוב. הקייס אפרים לאוי. שלום, בוסר. שלום. קודם כל, אם יש לך משהו להגיד לעם ישראל בשעה הזאת של מלחמה, של אירוע דרמטי שבו אנחנו נמצאים, לא כל יום הופיע קייס בטלוויזיה, ואם יש לך משהו לומר. קודם כל, תודה רבה, ערב טוב לכולם, כל הפאנל המכובד. בראשית דבריי, אני רוצה להשתתף בצערם של משפחת אלמליח, היום בפיגוע שהיה במעלה אדומים, ולאחל החלמה מהירה לפצועים ולפצועות, בעזרת השם. אנחנו נמצאים בתקופה לא קלה. ינון, אנחנו נמצאים בתקופה של מלחמה על הבית, על הקיום שלנו. לא בכדי הנושא הערב הוא גבורתם, והחתירה למגע והאומץ של בני ובנות הקהילה האתיופית בלחימה, שאני חושב שהמלחמה הזאת חשפה את זה בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אבל דרך ארוכה נעשתה, דרך ארוכה נעשתה. אני רוצה לספר לכם סיפור קטן, רק ככה לזעזע בתור התחלה. סמל ראשון, אסצ'אלו סמה, בן העיר פתח תקווה. לפני 15-16 שנה בדיוק, באחד מבתי הספר, הוא בא, תלמיד בכיתה א', בא להירשם לבית ספר, סירבו לקבל אותו בגלל שהוא היה ספק יהודי. 15-16 שנה חלפו, והיום אסצ'אלו סמה, זיכרונו לברכה, טמון בחלקה הצבאית בבית העלמין בסגולה. זה, אתה יודע, זה נורא, נורא לא, לא צודק או לא הוגן בצורה כזו או אחרת. להבדיל, אני יכול להתחיל לסיפור של סמל ראשון, יונתן סמו, זכרו לברכה, שגם הוא נהרג בעזה, אבל במקרה שלו, המשפחה והוא, הוא חתם על כרטיס אדי והם תרמו את האיברים. אנחנו רואים פה תחלופה ושינוי של הדור הצעיר שגדל כאן, הדור השני, הדור שני שנולד וגדל פה בארץ. אתה נולדת בארץ? אני נולדתי בארץ, כן. אני נולדתי בארץ. אתה בעצם הקייס הראשון בעדה האתיופית, נכון, שהוא צבר. נכון, כן. אני הקייס הראשון שפתח ופרץ את הדרך. זה לא משהו שהיה ברור מאליו. יש אחריך עוד קייסים צברים? אחריי הוסמכו עוד קרוב ל-20 קייסים, סך הכל בכל הארץ, צעירים, שראו לנכון ולהגיד, כן, יש פה איזה מורשת, יש פה איזה דרך שההורים שלנו יתוו לנו, ואנחנו חייבים להביא אותה קדימה לקדמת הבמה הישראלית, שיש משהו שגם קיים פה וחייב שיכירו אותו. ולא רק בחגים כמו חג הסיגד או טקס יום הזיכרון לנספי סודן, אלא מעבר לזה יש פה קהילה שלמה. נהרגו במלחמה 23 חיילים, לוחמים מבית הישראל. נכון. מה זה אומר לדעתך? מה זה אומר לך? אם זה אומר משהו חריג, אם זה צריך להגיד משהו לעם ישראל בכללותו, אם יש משהו ב... כי זה הרבה מאוד חיילים. תראה, אני חושב שציינתי את זה בתחילת דבריי. 23 חיילים, בני הקהילה שנהרגו במלחמה הזאת, אם ניקח את זה ככה ברמה הארצית, יש קרוב לכמעט 170 אלף יוצאי אתיופיה בישראל, שזה 1.7% או משהו כזה. 23 חיילים בני ובנות הקהילה שנהרגו במלחמה הזאת, מראה לנו רק שבאמת ההורים שלנו חינכו אותנו על ערכים של אהבת המולדת. אתם יודעים, במלחמה הזאת שמעתי... סליחה שאני קוטע אותך, אם אמרת שבאחוז באוכלוסייה הקהילה היא 1.7, 23 חיילים לוחמים מתוך כ-500 לוחמים, נכון? שנפלו במלחמה? נכון. לא רק בתמרון, בכלל, מה-7 באוקטובר. נכון. אם אני זוכר את לימודי הליבה נכון, זה 5%. נכון. כ-5%. כ-5%, אז כן. אז הרבה יותר מהשיעור שלהם הרבה באוכלוסייה. הרבה יותר, נכון, כן. וזה, בבקשה, סליחה. וזה נתון מדהים, כי אני אגיד לך, ההורים שלנו חינכו אותנו על הציונות ואהבת המולדת. כשההורים שלי עשו את המסע מאתיופיה לסודן ומסודן לארץ ברגל, אז הם עשו את זה מתוך אמונה, מתוך חלום, מתוך הגשמת חזון הנביאים.
וכשהם הגיעו לכאן, הם הגיעו בגיל מבוגר יחסית, אמנם לא נקלטו בצורה טובה, אנחנו רואים את כל ההיסטוריה של בני הקהילה כבר עברו 40 שנה, 40 שנה זה דור שגדל וצמח פה, והייתי רוצה גם ב-40 שנה האלה לראות יותר קצינים בכירים בדרג הצבאי. דיברתם מקודם על ברק חירם בנוגע לקידום שלו. אני במלחמה הזאת הייתי רוצה להיות, לראות יותר מגדים, הייתי רוצה לראות יותר מחתים, יותר סמחתים, יותר בזרוע הפיקודית. של יוצאי הקהילה. של יוצאי הקהילה, בוודאי שזה, שאנחנו רואים את זה במגזר הפרטי, שיש באמת התקדמות ויש הרבה התפתחות. ואני אומר את זה מתוך חוזק, לא מתוך מסכנות, מתוך זה שיש באמת חבר'ה איכותיים ורציניים שמוכנים להקריב את עצמם עם כישורי מנהיגות יוצא דופן. נחשפנו אתה, לזה. אתה היית בצבא? אני הייתי בצבא. שירתי 3 שנים, אמנם ביחידה עורפית, אבל נתתי ותרמתי את חלקי, וככה אני מעודד גם את בני משפחתי, את חבריי, את אחיי. וההורים שלנו לא יכלו להתגייס, הם לא יכלו לעשות מילואים. אז הם חינכו את הילדים שלהם ואמרו להם, תתגייסו לקרבי, תתרמו, תיתנו מעצמכם. המדינה הזאת היא מדינה שחלמנו עליה מעל 2,500 שנה, והתרומה שלכם, אנחנו נגשים את עצמנו ברמה שאתם תתפתחו ותגדלו. אז אם עכשיו אתה מדבר לאנשי הקהילה שלך, הצעירים, לנוער, כן? והנה יש לך פה מצלמה ואתה יכול לדבר, מה אתה אומר להם בשעה הזאת של עם ישראל נלחם על אדמתו, על חייו, על ביטחונו? אני פונה לחבר'ה הצעירים, בני הקהילה, ההורים שלנו חוו הרבה הרבה אתגרים, להגיע לארץ, לעלות לארץ, סבלו ותרמו הרבה ברמה האישית, והקריבו הרבה קורבנות. התפקיד שלנו פה זה להיבנות, לבנות ולהיבנות, לשוף קדימה, להצליח, לפתח את הארץ, להשתלב בכל דרך, בין אם זה בצבא, בין אם זה בפוליטיקה, בין אם זה באקדמיה, בכל תחום ותחום, על מנת להגשים את הייעוד שלמענו ההורים שלנו חלמו והתפללו. להיות חלק ומקשה אחת בתוך אבל, הארץ. אבל המציאות היא קשה. של הקהילה יש הרבה בעיות. יש אלימות ופלילים. סליחה שאני מסטיגמטי עכשיו, אבל אתה יודע, אנחנו מדברים פה בשיחה, אנחנו לא רוצים לחסות עכשיו וזה, אנחנו, עד שמגיע קייס, ותודה רבה שבאת, אנחנו, יש הרבה בעיות, והרבה גירושים, אם אני לא טועה, בעיות במשפחה וכדומה. איך מתמודדים עם הדבר הזה? מה אתה אומר לאנשים? אתה אומר, בואו לנוער הצעיר, אתה אומר, אבל הנוער הצעיר רואה הרבה פעמים ששוטרים עושים לו, איך זה נקרא? פרופיילינג. מה? פרופיילינג. פרופיילינג, הפללה לפי הצבע עור. וצריך פה לחזק את הנוער הזה, וזה לא פשוט. תראה, אני אגיד לך, בואו נחזור טיפה אחורה, אני אגיד לך דבר כזה. ללא ספק, אני חושב שהמון מזה קשור למערכת החינוך פה במדינה. כשאני בתור ילד התחנכתי בטרום חובה, בגן חובה, ביסודי, בתיכון וכן הלאה, מערכת החינוך לא נתנה לי להתחבר לזהות שלי, לשורשים שלי, להכיר מאין הגעתי, איך הגעתי. באיזה מערכת היית? הייתי במערכת של הציונות הדתית, למדתי בתיכון. והציונות הדתית, המערכת חינוך הדתית-לאומית לא אפשרה לך להתחבר לשורשים שלך? היא נתנה את זה ברמה הבית ספרית, היא לא עשתה את זה ברמה ארצית, ואני מתכוון שהתוכניות, לימוד, החל מהגנים ובבתי הספר ובתיכונים, מחזקת את הזהות של אותו ילד או ילדה, בת או בן הקהילה האתיופית, שגדל ורואה שיש עוד דברים ושלא, זה גם חלק ממשהו. אני אספר לכם, הייתי בשרשרת הדורות, הלכתי עם המשפחה, וראיתי את שרשרת הדורות, ועברתי, והרגשתי שאין לי, לא היה מספיק. איך הייצוג? אין לי ייצוג שם. איפה זה, ביפו אתה מדבר? בירושלים. ירושלים? בירושלים, בכותל. בכותל. וראיתי שאין ייצוג, וכתבתי על זה בזמנו לחילי טרופר, איזה מכתב, ואמרתי, לא הגיוני שתהיה קבוצה. הוא היה שר התרבות. נכון, לא הגיוני שתהיה קבוצה שתגיע לטיול עם המשפחה בירושלים, ולא יוכלו להיכנס לשרשרת הדורות ולהביא את החלק הערכי והציוני והדתי של יהודי אתיופיה בתוך הלימוד הזה. אז כשאין את זה, והילד גדל בשכונה, וכל מה שהוא רואה זה שכשקורה איזה אירוע פלילי עם בן הקהילה, אז התקשורת דרך לנפח את זה. אני זוכר במחאה של יוצאי אתיופיה,
ממש היה כותרת במלא עיתונים עם מוקדי אש. עשו ממש ציור של להבות ומוקדי אש פה, בצפון ובדרום. כאילו אנחנו איזה פלנגות שבאנו פה, לא יודע מה. בסך הכל, אתה יודע, גם הפרופיילינג שנעשה על ידי המשטרה, ואני באופן אישי נכנסתי לנושא הזה ועובד עם זה מול המשטרה באופן עקבי, זה באמת לשחרר את הדבר הזה ולתת לאותם חבר'ה צעירים להיות נערים, ואני לא מדבר על אותם אנשים שעוסקים בפלילים או שהם נמצאים בתחום האפור. אני מדבר על אותם נורמלים שיושבים בספסלים, בחופש, בגנים, כמו כל נער ונערה במדינת ישראל, ועושים להם פרופיילינג. אז להם אני פונה לאותם נערים, ובאמת החיבור לזהות והחיבור למסורת של בני הקהילה וסיפורי העלייה שההורים שלנו גידלו אותנו, זה מה שייתן להם את החוסן כנגד האתגרים. טוב, אני בתור אחד שגדל בשכונה עם המון יוצאי אתיופיה, אז אני מכיר מה שאתה מדבר, ובטח על הדור. הדור של ההורים שלכם, מה לעשות, בא ממדינה שהייתה פחות מפותחת, שפה היה קשה, עשו את המקסימום כדי שאתם תצליחו. איפה כן רואים, ואמרת את זה מקודם, במגזר הפרטי אתה יכול לראות הרבה יוצאי אתיופיה, אתה יודע איפה אתה יכול לראות? גם בספורט. נכון. כי שם יש שוק חופשי. איפה אתה לא תראה, לא בצבא, בדרג הפיקודי הגבוה. נכון. בכנסת אולי זה צגה מלאקו ופנינה תמנו שטה, ובזה זה נגמר. בבית המשפט העליון אני כבר לא מדבר, פרקליטות אני כבר לא מדבר. איפה אתם חשים, אני לא מדבר כבר על הסצנות במועדונים, כן? איפה אתם חשים את התקרת זכוכית הזאת? איפה אתה אומר, בוא'נה, פה אני רואה שאני, איך אומרים, ויתרתי על זה, אני הולך למקום אחר, ואז כמו שאתה אומר, הולכים לדברים לא טובים. תראה, אני באופן אישי לא בחור ותרן, אני כל החיים. אתה לא מה? אני לא בחור ותרן, אני נלחם על המטרות ועל הרצונות שלי, אבל להיות בן קהילה, במדינת ישראל, היום, ב-2024, זה לא פשוט. כמו שאנחנו מדברים על הנוער, על הרבה תקרות זכוכית שעוד קשה לפרוץ. רואים את זה בתרבות, רואים את זה, אתה יודע, להיות המום מזה שיש סגן אלוף או סגנית אלופה בין הקהילה האתיופית, מבחינתי זה דבר פשוט וזוטר שאמור לקרות באופן טבעי. אבל שוב, זה מאבק יומיומי על כל דבר קטן. על הזהות, על התרבות שלך, על המסורת שלך, על המקום שלך ככה בתוך החברה הישראלית. ואין מה לעשות, אנחנו חברה מורכבת עם הרבה מורכבויות. ידידיה. אפרופו המסורת, אז אתה בטח נמצא בבתי אבלים ומשפחות רבות ולוויות לצערנו. נכון. יש במנהגים האתיופיים משהו שאנחנו יכולים לקחת, ללמוד דברים שאתם אומרים, איזה מנהגים שקשורים לאבל, לשבעה, לשלושים, אתה יודע, במקרה של חייל שנופל? הקהילה שלנו היא קהילה מאוד אמוציונלית, מאוד רגשית, בעיקר שזה מדובר בנושא של מוות או פטירה, ובייחוד שזה חבר'ה צעירים. הקהילה שלנו, תמיד תמיד מה שמחזק אותה זה האחדות שלה. ובגלל זה אתם רואים בהרבה הרבה הלוויות, רבים מבני הקהילה שבאים ונוערים כדי לנחם ולחזק את המשפחה. בתפילות של הקסים, אז היה פה עוד איזה רב שהתארח פה ודיבר על נושא התפילות. והתפילות של הקסים זה תפילות שליוו לאורך דורות את הקהילה, נתנה להם תקווה, נתנה להם חוסן, נתנה להם משענת רוחנית. וכשהקסים מתפללים ומסבירים מה מהות האדם בעולם הזה ומה המהות שלו בעולם הבא, ועד כמה חשוב לקדש את החיים על מנת שבעולם הבא יהיה לנו עולם רוחני שהבסיס שלו זה גן עדן, אז זה התפילות של הקסים שנאמרות, וזה מה שנותן את החוסן לקהילה. אוקיי. יש זמן לשאלה? כן, בבקשה. יצא לי לדבר עם משפחה שכולה שעלתה מצרפת. והם אמרו שלאחר שהבן שלהם נפל, הם באמת הצליחו להרגיש ישראלים סוף סוף. ומעניין אותי עם הגבורה האדירה של הלוחמים מהעדה האתיופית, אם אתה שומע אנשים שאומרים, עכשיו אני מרגיש שמכבדים אותי, שרואים אותי חלק מהחברה הישראלית. לא שמעתי את זה. אני מכיר משפחה שכולה באופן אישי, אם אתם זוכרים את שי גרמאי, זכרה לברכה. כן, השוטרת ש... השוטרת מג"ב שנהרגה בג'נין. בג'נין, בהתקלות בג'נין. ואבא שלה, שלומי גרמאי, שאני מכיר אותו באופן אישי, ואת המשפחה בכלל מאוד שורשית, מאוד ערכית, הוא אמר, הבת שלי, גידלתי אותה, חינכתי אותה, אכלתי אותה, נתתי לה הכל, אבל היא הבת של כולם. ואני לא צריך
להרגיש שיקרה איזה משהו כדי שהבת שלי תהיה בת של כולם. אני חושב שהקהילה האתיופית עשתה את טבילת האש שלה מזמן. היא עשתה את זה בזה שהיא הוכיחה במסע שלה לארץ, בהקרבה שלה, ב... אתם יודעים, אתם זוכרים את פרשיית הדם שהייתה? ברור. פרשיות הדם שהיו. ברור. אם פעם פרשיות הדם היו מתפוצצות והיו אומרים, אי אפשר לקחת תרומה כזו או אחרת מיוצא הקהילה, היום כבר יש תרומת איברים שהקהילה היו במצב של חוסן נפשי חזק שהיא כבר יכולה לתת החוצה ולא רק לקבל פנימה. שאלה אחרונה, אפרת, בבקשה. אנחנו חווים עכשיו התעוררות ציונית, וכך יש לנו הזדמנות אמיתית, אני קוראת לה, לשפץ את הבית הלאומי שבנינו פה ולתקן את מה שטעון תיקון. יש פה איזושהי הזדמנות מאוד משמעותית. מה הדבר שכך הכי, ואתה העת על עצמך שאתה לא וטרן ונחוש, מה הדבר שהכי חשוב שבראש סדר עדיפויות מבחינת הקהילה או מבחינתך האישית? שהיית רוצה שזה באמת המשבר הזה יהיה הזדמנות? אני חושב שזה כרוך בהרבה דברים. זה כרוך, דיברנו על כל הנושא של הצבא. המילה השתלבות מבחינתי, מילה שלא צריכה להיות קיימת. אני נולדתי פה בארץ, אני אב לחמישה ילדים, הם נולדו פה בארץ. הילדים שלהם בעזרת השם יוולדו בארץ, ואנחנו פה בשביל לשאר. אין לנו דרכון כפול ואזרחות כפולה, ואין לנו לאן ללכת. באנו במטרה אחת על מנת להישאר. והדבר הבסיסי שאני חושב שמגיע לקהילה, זה שוויון הזדמנויות שווה. בכל התחומים. וזה המסיבה שלנו. בעזרת השם. הקייס אפרים לאוי, מנהיגי ביתא ישראל, מנהיג הקהילה האתיופית בחיפה והצפון, תודה רבה שבאת לפתיחה.